לכו נרננה לאדוני, נריע לצור ישענו. נקדם אבנה בתודה, בזמירות נריע לו, כי אל גדול אדוני, הוא מלך גדול על כל אלוהים, אשר בידו מחקרי ארץ, ותועבות דרים לו, אשר לא הים והוא עשהו, ויבשת ידיו יצרו. בואו נשתחווה ונכרע, נברכה לפני אדוני עושינו, כי הוא אלוהינו, ואנחנו עם מרעיתו וצאן ידו, היום אם בקולו תשמעו. אל תקשו לבבכם כמריבה, כיום מסע במדבר, אשר ניסוני אבותיכם, וחנוני גם ראופה עולי. 40 שנה אקוד בדור ואומר עם טועה לבבם, והם לא ידעו דרכי, אשר נשבעתי באפי, אם יבואון אל מנוחתי. מזמור שירו לאדוני שיר חדש, כי נפלאות עשיו, הושיע לו ימינו וזרוע קודשו. הודיע אדוני ישועתו, לעיני הגויים גילה צדקתו. זכר חסדו באמונתו לבית ישראל, ראו כל אפסי הארץ את ישועת אלוהינו. הריעו לאדוני כל הארץ, פצחו ורננו וזמרו. זמרו לאדוני בכינור, בכינור וכל זמרה, בחצוצרות וכל שופר, הריעו לפני המלך אדוני. ירעם הים ומלואו, תבל ויושב אהבה, נערות ימחאו חם, יחד הרים ירננו. לפני אדוני קיבה לשפוט הארץ, לשפוט תבל בצדק ועמים במשרים. לדוד מזמור, חסד ומשפט אשירה, לך אדוני אזמרה. אזכילה בדרך תמים, מתי תבוא אליי, אתהלך בתום לבבי, בקרב ביתי. לא אשית לנגד עיניי דבר בליעל, עשו סיתים סנתי, לא ידבק בי. לבב עיקש יסור ממני, רע לא אדע. מלושני בסתר ראהו, אותו עצמית, גבע עיניי מורחב לבב, אותו לא אוכל. עיניי בנאמני ארץ, לשבת עימדי, הולך בדרך תמים, הוא ישרתני. לא ישב בקרב ביתי, עושה רמיה, דובר שקרים, לא יקון לנגד עיניי. לבקרים עצמי את כל רשעי ארץ, להחריט בעיר אדוני כל פועלי עוול. אל נקמות אדוני, אל נקמות הופיע, הנשא שופט הארץ, אשב גמול על גאים. עד מתי רשעים אדוני, עד מתי רשעים יעלוזו, יביעו ידברו עתק, יתאמרו כל פועלי אבן. עמך אדוני ידכאו, ונחלתך יענו. אלמנה וגר יערוגו, ויתומים ירצחו. ויאמרו לא יראיין, ולא יבין אלוהי יעקב. בינו בוערים בעם וכסילים, מתי תזכילו? הנוטע אוזן הלא ישמע, אם יוצר עין הלא יביט.
היוסר גויים הלא יוכיח המלמד אדם דעת אדוני יודע מחשבות אדם כי הם האבל אשרי הגבר אשר תיאסר אלויה ומתורת אחד תלמדנו להשקיט לו ממרע עד יקרא לרשע שחת כי לא יתרוש אדוני עמו ונחלתו לא יעזור כי עד צדק ישוב משפט ואחריו כל ישרי לב מי יקום לי עם מרעים מי יתייצב לי עם פועלי אבן לולי אדוני עזרת לי כמעט שכנה דומה נפשי אם אמרתי מת הרגלי חסדך אדוני ישעדני ברוב שרעפיי בקרבי תנחומך ישעשעו נפשי היחוברך כיסא אבות יוצר עמל עלי חוב יגודו על נפש צדיק ודם נקי ירשיעו ויהי אדוני לי למשגב ואלוהי לצור מחסים וישב עליהם את עונם וברעתם יצמיתם יצמיתם אדוני אלוהינו. מזמור לתודה הריעו לאדוני כל הארץ עבדו את אדוני בשמחה באו לפניו ברננה דעו כי אדוני הוא אלוהים הוא עשנו ולא אנחנו עמו בצד מרעיתו בואו שעב בתודה חצרותיו בתהילה הודו לו ברכו שמו כי טוב אדוני לעולם חסדו ועד דור ודור אמונתו